בוקר של יום שישי אחד אומרים לנו, יש הסכמה גם עם ההגנה וגם עם האצל. הלילה הזה עולים, כוחות משותפים, לשחרר את העיר, העתיקה. כל ארגון נתקוף בכיוון אחר, שעת האפס, 11 בלילה. קשה לתאר את ההתלהבות שחזה בנו. לא הרגשנו את האדמה מתחת לרגליים. הרגשנו כאילו מתעופפים בעננים של התלהבות. המחלקה הדתית שהתגייסו אלינו ממאה שערים, עם פאות ארוכים וכל זה, הם היו, המקום שלהם היה במחנה יואב. הם באו לכאן כדי להצטרף אלינו ללוחמים, שישבו לנקות את הרובים וזה. אני מסתכל, אני חושב, אולי כך נראו הלוחמים הקדומים שלנו, המכבים, ועכשיו גם אנחנו, כמו המכבים, עולים לשחרר את ירושלים. תקשור גדולה, ואז הופיע לפנינו פה ברחבה, פקד הלכי בירושלים יהושע זטלר, והוא נותן נאום, ואני בדמיון שלי, אני חושב, אולי כך עמד יהודה המכבי לפני הלוחמים שלו, לפני שעלו על ירושלים. לוחמים! כל כך הרבה דורות אבותינו ואבות אבותינו התפללו והתפללו, עולם לא חזרו מתפילה, בכיסופים, בגעגועים. ללילה זה הלילה שבו אנחנו עולים לגאול את בירת דוד מלכנו. שמעתי את זה. קשה לתאר את ההתלהבות. אני הולך להיות בין אלה, כמו המכבים, כמו הלוחמים הקדומים, לשחרר את ירושלים. לראות, לחזות בבניין בית המקדש אם אני אצא חי. אני, איזה זכות יש לי. ההתרגשות הייתה עצומה. ופזרנו כדי לעלות למסעיות, שם בפינה היה עוד מבנה, שקימו בו מוסד לילדים יתומים. קודם, המוסד הזה נקרא מוסד תלפיות, קודם היה על יד מוצא, אבל בגלל הלחימה סביב לקסטל וזה, פינו אותם משם, הביאו אותם לכאן. אנחנו היינו כל כך מרוכזים בהתלהבות שלנו, לא שמנו לב אליהם. לפתע, הם עם המדריכות שלהם פרצו אלינו, הצליחו! לכו בשלום, ושוב בשלום, הצליחו! עד אז כל הזמן חשבתי על המניע האדיר שאמרנו, הולכים לשחרר את ירושלים. כל העבר שלנו, 2000 שנה, תפילות, כיסופים, געגועים, חלומות, מחכים לנו. באים הילדים הקטנים האלה. משפט אחד שלהם לימדו אותי שיעור שלא למדתי בחיים. לא רק העבר מחכה לנו, גם העתיד. הילדים הקטנים האלה, בני 5, 6, 7, 8, 9, 10, שרדו מהגיהינום של היטלר כדי לאחל לנו הצלחה. למענם, למען הדורות הבאים. אם עד לאותו רגע ההתלהבות של היטלר כל כך גדולה, מאותו רגע חופרה פי כמה וכמה, עד כדי כך שחשתי שאני הולך להשתגע, הרגשתי שאני עומד לצאת מדעתי, עד כדי כך הראש שלי עומד להתפוצץ משיגעון. אמרתי, אלוהים, תן לי להשתתף בקרב הזה, אחר כך לא אכפת לי מה שיקרה לי.